הדרמה אצלכם אתמול. ממש. ממש הייתה דרמה גדולה מאוד, ששולמן פשוט פרס כנפיים. הפלמינגו יש לו. הפלמינגו. כן. וחצה את החומה, והתחיל לטייל על כביש 4. למה הוא יכול? למה הוא יכול? למה זה אפשרי? אז בעיקרון הפלמינגויים שלנו, תאמינו לו, הם בני בין 40 ל-50 ומשהו. יש לנו אפילו פלמינגו בן 53. אוקיי. לא, גם בן 57 אפילו. הם ממש מבוגרים, חיים המון שנים. והם כבר הרבה הרבה שנים בספארי. כשהם הגיעו, קצצו את גידה התעופה שלהם, אבל הוא צומח כל הזמן. ולכן הם כן מסוגלים לעשות את זה, אבל הם כל כך רגילים להיות בספארי, כך שהם בעצם לא מנסים לצאת. והם מתעופפים, אנחנו רואים אותם הרבה פעמים מתעופפים בשטח. כנראה שהרוחות החזקות העיפו אותו קצת יותר, והוא פשוט תהיה לו בחוץ. עד שהתחילו להגיע אלינו טלפונים ואמרו שיש פלמינגו שמסתובב בחוץ, המטפלים שלנו יצאו יחד עם אזרחים נחמדים, והמשטרה תפסו את שולמן החמוד, החזירו אותו לבית חולים, קודם כל ראינו שהכל בסדר, שהוא מרגיש טוב, שהוא בריא ושלם, ואז שחררנו אותו שוב בשטח הפתוח, הוא אף. הוא אף או שהוא פתח את הכנפיים והרוח פשוט... הוא משהו כזה. הוא אף והרוח נשא אותו הלאה. התעופפות נמוכה כזו. הוא חזר מבועל? הוא היה די מבועל, הוא בהתחלה היה מבועל, ואחר כך הוא התעשת, ראינו שהוא נרגע, חוזר לכולם, והכל בסדר. איך יודעים שפלמינגו מבועל? רואים בהתנהגות שלהם שיש משהו ככה תזזיתי קצת, ו... אני כאילו רואה את העולם המקביל כסרט של דיסני, ואת הדיבוב של הפלמינגו. חברים, אתם מכירים, שולמן אגב, פעם היה מטבע לשון, שולמן ישלם, שולמן ישלם. היה איזה תל אביבי אחד שהיה... נכון. אוכל במסעדות ואומר שולמן ישלם, אחר כך זה נכנס לשפה בשנות ה-60-70, שולמן ישלם היה... אני הולכת לנסות את זה היום. אוקיי. אני הולכת למסעדה ואגיד שולמן ישלם. טוב, אני רוצה לספר לכם על משהו. בבקשה. על האריות שלנו. מה איתם? אנחנו, אתם יודעים שאנחנו מאוד מאוד אוהבים להכין להם כל מיני השערות מיוחדות. אז יפעת, אחת המטפלות שלנו, הכינה להם ג'ירפה ענקית, מלאה בעופות ובשר, ואת הדבר המקסים הזה היא... הניחה בשטח של האריות. תקשיבו, זאת הייתה התרגשות מטורפת. בהתחלה הם עמדו, הם הסתכלו, הם ככה... הג'ירפות לא מחרו על זה שהם מחפיצים אותם? הם לא ידעו. אני לא יודעת מה היה קורה אם הם היו יודעות, אבל שם בתוך החבית הזו מסתתר הרבה מאוד בשר, והם פשוט שיחקו עם זה במשך המון המון זמן, שזה דבר מדהים. זה גם כיף לקבל ככה את האוכל שלהם, זה גם מרגש, זה גם מייצר אינטראקציות חברתיות מאוד טובות ביניהם. ובסופו של דבר גם מאוד טעים, ואופס, יובל. זהו, ואז הם פשוט שיחקו עם זה, זה היה מקסים ונהדר. והשערה מהממת. כן, הם גם נראים מאוד מסוקרנים. מאוד, מאוד מאוד מסוקרנים, וזה חלק באמת מהעניין, כל הזמן לייצר איזשהו עניין יותר ממה שבעצם קורה בדרך כלל. תמיד הרצון הזה ביותר. נכון. יותר, יותר, שישבו בשקט. נו לכם זה, נתנו לכם אוכל ואתם ישר רוצים עוד. אני יכולה להגיד כמה מילים על הקנגרו? את יכולה. יש. בטח. טוב, אז הגיעו אלינו לפני כמה חודשים שלושה קנגרואים מהגנגורו שבניר דוד. כן, שתי נקבות וזכר, כי רצינו... יש להם המון פשוט. נכון, ואנחנו רצינו להגדיל את הקבוצה שלנו. ואז כשהצצנו לתוך הכיסים של הנקבות, גילים שיש שם גורים קטנים. אתם יודעים, זה השלב הבא. בעצם זה בין גור לעובר, וזה מין יצור קטנטן באורך של סנטימטר אחד בלבד, שהדבר היחיד שמפותח בגוף שלו זה הציפורניים על הרגליים, וככה בעצם הוא מטפס לכיוון של הכיס, תופס את הפטמה ונמצא שם במשך כמה חודשים. לשמחתנו, ממש השבוע, ראינו שמהכיס של היידי מציץ כבר גור קטן, וזה באמת שלב מהיר. ונורא נורא כיף. כל כך חמוד. הדבר הפצפוני הזה, פתאום אפשר לראות באמת גור אמיתי. עכשיו יהיה איזשהו שלב שבו הוא יקפוץ מהכיס ויחזור אל הכיס, ואחר כך יעזוב אותו לגמרי, ממש כמו ש... ילדים עושים, באיזשהו שלב מתחילים להתנתק מההורים שלהם, אבל באיזשהו שלב, כשהם נמצאים שם בתוך הכיס, בעצם האימהות, תחשבו, יכולות כל הזמן להציץ ולבדוק מה קורה. היי, מה איתך? לא צריכים אולטרסאונד, לא צריכים שום בדיקות. מה העניינים? הכל בסדר? מעולה. אם הכל לא בסדר, הם לפעמים... אופס. באמת? בעצמן? החוצה. מה את אומרת? לפני הזמן. זה לא המקרה הזה, זה מקרה משמח, והכל מוצלח ועובר בשלום.